גיא חציק אבן גאום. ועוזרי הנאמן איתי. תגיד שלום לצופים. הוא קצת דיסלק בראש, אבל זה בסדר. היום אנחנו צריכים להכין משויה. משויה? לא משויקו? אתה אוהב משויה איתי. ידעת שהמשויה נמצא בדרום קוריאנה? כן! באמת? כדי להכין את המשויקה יצקנו בלילה. תיגע. אתה מרגיש את הבלילה? נעים לך. עכשיו נלמד את הצופים בבית איך להכין משויקה מסורתית. אתה מוכן? משויה, לא? אתה מוכן? זה לא משויה? תתווכח איתי, אתה מוכן? קבל נייר נא מרסי. תודה רבה מרסי. אנו נתחיל בבלילה. ילו מסטרד. ככה זה נקרא אצלנו בשוק. ילו מסטרד. וזה איתי. נשפוך קצת משקה הנקרא ילו מסטרד, כמה קמצוצות. זה הכלב שלנו שם מאחור. זה ממש קצת, זה ממש קמצוץ פצפון פוטוט. אתה צודק. היום זה נקרא רוטב צ'ילי מתוק. שימו לב המצלמות, שימו לב. רוטב צ'ילי מתוק. וזה איתי. אתם במקרה מפרסמים את הרוטב צ'ילי המתוק של חברת מנדלבאום? מנדלבאום שיטל. דוד! האם נשפוך איתה 8 כפות? 1, 2, 3, 4, 5, 6. לא נראה לי שזה 8 כפות, אבל בסדר. זה נראה מאוד טעים עד עכשיו, זה נראה מאוד אפילו ממכה. סקנה, אז טעית בשפיכה, אבל לא. נראה מאוד מעורר תיאבון. זה יהיה קריספי בשביל אלה שלא מבינים, אך לא נורא בכלל. יש לנו שואקה. יאללה תריץ, אין לי זמן מסע. אוקיי. הנה הקטשופ כדי לקבל את הטעמים. אני מבין אותך. נו, טבל, בנדיבות. הוא אצלי קצת אבל לא נורא. בנדיבות. אני הטבח יודע איך להתבסק עם האוכל הזה. וואו, ספרה. בבקשה, לא עם המסגים, הוא פגר בוא כדי לסיור לשטוף את זה. בבקשה, נערבב את הבלילה. וואו. מה עם המלח? עכשיו כדי לטבלל קצת את העניינים. גיא, אל תגמור אליה, אנחנו נצטרך את זה עוד בהמשך. די. עוזרי הנאמן. זרוק את זה לפח, הזבל. אך קודם לפני שתנקה את ידיך, הבט, אשאר כאן את היד שלך. תחזיק את זה, תודה רבה. לא, עוזרי נאמן, שטוף את היד. שטוף את היד. הוא קצת מפגר, אוקיי. שטוף את היד. אל תגמור את זה, גיא, באמא שלך, אני רואה מזה. די! זה לא מצחיק, די! יש לך עוד כלב? בטח יש לך עוד. עוזר הנאמן, אנא. תאכל את זה! אנא אפילו בזמן שאני שוטף את ידיי ומכה את העוזר. פרנסי! בבקשה, חזרנו עם הבלילה. אין לטבל אותה מעט שיהיה קצת, כן? קוראים לזה מלח, לא? קוראים לזה מלח, לא? לאיפה אכן את הכלב, שואקה?
דר במלח שמת שם? שיהיה מאוד מתובלל. נקראת המלעונים שלנו, נקראת שבר. אלוהים יחנק למוות, תיזהר. הוא יחנק פה למוות. ניקח מעט תבלינים טבלים. כלב! תשתיק אותו מיד. לקחת תבלינים טבלים. הוא עשה משהו. ניקח טימין, הביטו לב לטימין. שמנו קצת טימין, בזמן ששואקה מתפלקת. זה באמת ימין, היית מאמין? יצא לי חרוז, איזה חרוז. לקחנו קצת אבקת קרי, אבקת קרי. שים לב, אבקת קרי. עולה עכשיו 8. בחנויות הוא אכן צודק. זה עולה 8. זה עולה 8 בדיוק. קצת שפכנו מאבקת הקרי. זה נראה מאוד מעורר תיאבון, כפי שאמרתי כאן קודם. אומר גם עכשיו, זה נראה מאוד מעורר. לקחנו קצת תבלין לשואה. אתה רואה פה כתוב תבלין לשואה? לשואה? כן, אני רואה. כלב! תתחיל קצת לפה. זה נראה מאוד פפריקצאי. הוא מעט מאוד פלפל צלוח. זה על בסיס חמצן. זה על בסיס קלבן. קצת יד אחת לא יותר מדי. לא. לא כדאי שלא. לך תכבה את הכלב. אבל הוא משתפר, הוא משתפר. כן, הוא מאוד שמח. וואי, זה מריח כמו אשפתות. לך תכבה את הכלב. אשפתות זה מאכל נהוג בסיני, ידעת את זה? אבא שלי היה מסיני. אמרו לו אשפתה. אני מקווה ששמעו את המשפט הזה לאלתר. עכשיו ניקח את זה לכיור כדי לחמם את זה לאט ב8 אגורות. אני רואה שזה שיטת חימום. שיטת אותו בצד, אדוני שים אותו בצד. שם, במקום. זה שיטת שימור חדשנית. עכשיו, הגפרור הזה, כפי שאתה רואה, אני לא רואה, תראה לי שוב. אל תראה לי ניקח שוב! אותו לכאן, בן זונה. זה מתחמם לאט לאט. אני רואה. תביא, לא, זה מסוכן לך. אל תחפוץ. אני מבקש לא לחפוץ. אתם שמתם לב עוד גפרור אחד. שמתם לב? עכשיו, כלבי הנאמן. זה נראה כמו חרא של יבור. כלבי הנאמן נטעם מהבלילה שהכנו. תקרא לכלב שיטעם. הוא יאהב את זה. כלב! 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 סתם צחקתי, אתה תטעם מהבלילה. אחדר את הכלב נא. אני חושב שכדי להוסיף מעט חמבול. אוי, פספסתי. אני חושב שתרים את זה מיד. אני ארים את זה תכף לאלתר. תודה רבה, עוזר נאמן, שים את זה שם. עכשיו, האם תואיל, תוציא את זה בבקשה מהמנרטל. זה מנרטל. אוי, אני לא מצליח. זהירות. אני לא מצליח, רגע. רק הסט מדליק את הגפרור. אבל אני כמובן בסדר, הצלתי אותו מה... אוקיי, אתה מוכן להראות אותי מבט תם המסקנות במיוחד שלנו? אוקיי, בוא נכניס אותו לכתוב. לא, תמיד לא מספיק. אל תזרוק את זה. אוצר! אתה מוכן לטעום? זה עף עליי, זה עף עליי, לא. זה אוכל אותנו! זה נטיפים, תראה, זה נטיפים. וואו, זה תראה מאוד. כתוב ביד. טוב, נגמר הסרטון? כן.